היי לכולם, קוראים לי יאנה, אני ברנד אמבסדור של קריקוט בישראל. היום אנחנו נראה את סכיני טיפול של קריקוט ומה אפשר לעשות בעזרתם. מי שמכיר את זה מסקראפבוקינג, שני חברים הקטנים האלה מחליפים לנו את הדבר הזה, הסקורינג בורד. למי שלא מכיר מה זה ואיך זה עובד, יש לוחות שעושים קיפול, יש גם לוחות שעושים מעטפות, ובהם משתמשים ככה, מניחים את הדף איפה שאנחנו צריכים. זה בעצם מה שהסכינים האלה עושים. שוב, אני חושבת שהסכינים האלה הם באמת איזשהו סוג של must have, וכמו שאתם רואים יש כאן מספרים 1 ו-2. פה יש גלגל אחד ופה 2 גלגלים. אני אראה לכם עכשיו למה כל אחד מהם מתאים ומה אפשר לעשות איתם. כל פרויקט שהוא תלת-ממדי, אתם תצטרכו אותו. אם זה פרויקט של אותיות תלת-ממדיות, אם זה איזשהו שקית שתרצו לעשות, כמו שאתם רואים כאן, יש כל הקווי קיפול האלה, וזה בעזרת הסקורינג וויל או קופסה. בכל דבר כזה תשתמשו בסכין של סקורינג וויל. בואו נכניס איזשהו כרטיס. אני אראה לכם גם משהו על הדרך, מה אפשר עוד לעשות עם האייפד. קודם כל אני מכניסה לפה כרטיס אחד פשוט, שאני אראה לכם עכשיו איך הגלגל האחד או הכפול עובדים על סוגי ניירות שונים. וחוץ מזה הכנסתי פה עוד כרטיס כזה, שאני רוצה להראות לכם מה הפיצ'ר שיש באייפד שאין אותו באופציה של דסקטופ. אתם רואים כאן מתחת לציור יש לי את הכפתור הזה של המשולשים. אם אני לוחצת עליו, מחזיקה ומתחילה להזיז, אני רואה את כל השכבות של הציור, וככה זה מאוד נוח לי גם להבין. אחר כך, אחרי שאני צריכה להרכיב את זה, אני פשוט נכנסת לפה, פותחת את זה ככה ומבינה שאני מתחילה מהחום, אחר כך בש, אחר כך צהוב, אחר כך אדום ואחר כך כחול, כדי לקבל את זה. בנוסף, יש לי כאן עוד פיצ'ר ממש מגניב באייפד, שהוא נקרא SnapMat. ברגע שאני לוקחת לי את השטיחון, אני יכולה ללחוץ על SnapMat. זה נותן לי את החלונית הזאת. אני לוקחת לי את השטיחון שאני צריכה, ממקמת את האייפד מעל, כדי שזה יסרוק את זה. קיבלתי את המט. עכשיו, ברגע שזה ריק, זה לא כזה משנה. אבל לדוגמה, יש לי כמה ניירות כאלה קטנות, חתוכות. ואני רוצה למקם את הנייר הזה כאן. ויש לי עיצוב שאני רוצה למקם בדיוק כאן, עליו. מה שאני עושה, זה באמת מצלמת ככה את המט. אומרת לו use. והנה העיצוב שלי, אני לוקחת וגוררת לי בדיוק למקום שיש לי את החומר. זה נותן לי לחסוך חומר באופן באמת אדיר. עכשיו, ברגע שהפעלתי את הקו קיפול, אז יש דברים שהמכונה לא מסוגלת לחתוך. היא ישר תסגור לכם את זה שאפילו לא תוכלו לבחור צ'יפבורד או ארט אילוסטריישן בורד, מה שיש לי כאן. זה דברים שאני לא יכולה לעשות עליהם קו קיפול, כי זה עץ, מן הסתם. אבל גם שלא יהיה בטעות אי הבנות, אז התוכנה סוגרת את זה לבד. ברגע שאני באמת בוחרת את המדיום קארדסטוק, הוא נותן לי באופציה את הסקורינג וויל, ורשום לי גם 1. אבל אני יכולה גם להשתמש בסקורינג סטילוס. יש עט כזאת שהיא גם עושה את הקיפולים, ואני יכולה לבחור אותה אם אין לי את הוויל הזה. ב-Air אפשר להשתמש רק בעט ולא בוויל. מכונה מזהה את הסכין ועכשיו היא תתחיל לעשות את הקיפול. קודם כל אתם רואים שזה חתך לי את זה בדיוק במקום הנכון, בדיוק במקום שביקשתי ממנו שיחתוך. ויש לי עכשיו כרטיס שאותו אני מקפלת בקלות
בלי איזשהו מאמץ. עכשיו בואו ננסה לעשות את אותו דבר עם הדאבל וויל. אם אנחנו צריכים לקפל נייר של ווטר קולר, שזה 300 גרם, הנה כמו שאתם רואים כאן, רשום פה 300 גרם, שזה נייר של צבעי מים, הוא עבה יותר ויש לו טקסטורה כזאת. אנחנו נשתמש פה בדאבל סקורינג וויל כדי שזה יקפל לנו את זה גם ככה יפה מאוד. ניכנס לקנבס, לאימג'ס, ונבחר אפל. יפה, את זה אנחנו נבחר, זה נסגור. אז הנה הכנתי לכאן מט עם נייר, וזה heavy cardstock. ב-heavy cardstock הוא ישר רושם לי את הקיפול הכפול, אבל אני רוצה קיפול אחד, שזה הקיפול שהוא יהיה חד וקריספי. ברגע שאני שמה נייר שהוא יחסית עבה על המט, אני חייבת לעבור עם הברייר כזה, עם הרולר, להדביק אותו טוב טוב בכל מקום למטה. תראו איזה חמוד יצא לנו פה. אני מקווה מאוד שזה היה מועיל. אם כן, תעשו לי לייק, תעקבו, אנחנו נתראה פה בעוד שבוע לעוד סרטון מעניין. ביי!